ערב טוב, ברוכים הבאים. ביקורים ויקטורין. והערב הזמינו אותי גנדי וויקטוריה לספר לכם על ההזדמנות העסקית שיש לנו פה בישראל, ועכשיו היא חובקת עולם ב-115 מדינות. אז אני אספר לכם קצת עליי, ואחרי כן אני אספר לכם על החברה ועל המוצרים. אז אני בת 50, אמא ל3 ילדים מקסימים. יש לי ילדה בת 29 שלפני שבועיים התחתנה, ויש לי תאומים בני 13 וחצי. הפער ביניהם הוא כזה גדול, לא כי לא רציתי, פשוט כל השנים לא באמת הלך לנו. וכשאור ושלב נולדו, כל מה שרציתי זה ליהנות מהגידול שלהם בבית. לא באמת הצלחתי, חייתי באמריקה עד לפני 5 שנים, עבדתי בטלוויזיה, בעיתון, עשיתי כסף, אבל כל הזמן רצתי אחרי הכסף. כל הזמן הסתכלתי על אנשים עשירים ושאלתי את עצמי מה הם יודעים שאני לא יודעת. ובאמת, אני אשמח אם נשים את המצגת גנדי, ובאמת מה שקרה, אני נחשפתי לספר של רוברט קיוסקי, אבא העשירה ואני. אני לא אתחיל לספר לכם, אבל אני ממליצה לכל מי שלא קרא את הספר לקרוא את הספר. בספר רוברט קיוסקי בפעם הראשונה בהיסטוריה מגלה לאנשים את הסוד של העשירים. עד שלא קראתי את הספר לא הבנתי באמת מה ההבדל בין עשיר לעני. לא הבנתי איך ייתכן שבעולם יש אנשים שמאוד מאוד עשירים, ולעומתם אנשים שעושים את אותם פעולות כל הזמן עובדים ועובדים ועובדים והם בעצם עניים. אחרי שקראתי את הספר החלטתי שאני עושה שינוי בחיים. לא ידעתי באמת איך אני רוצה לשנות את החיים. אני יכולה לספר לכם שעשיתי בחיים שלי הרבה דברים, אבל לא עשיתי אף פעם את מה שהערב אני אספר לכם עד לאותו רגע. באותו רגע שקראתי את הספר ורוברט קיוסקי הסביר שבעולם יש 90% עניים ו10% עשירים, החלטתי שאני רוצה להיות בין 10% העשירים. רק לא ידעתי מה לעשות. ואז בסוף הספר הוא המליץ על ספר שנקרא בית ספר לעסקים, שגם אותו הלכתי וקראתי. ואז שם בספר, בבית ספר לעסקים, הוא מדבר על מולטי-לבל מרקטינג, על שיווק רב-שכבתי. החלטתי שאני הולכת לנסות ולעשות משהו. הצטרפתי לחברת שיווק רשתי אחרת, שבטח כולכם כבר שמעתם, והיה לי נהדר, ועשיתי כסף. באמת, באופן יוצא דופן, תוך 3 חודשים סגרתי דרגה מאוד גבוהה שנקראה דיימונד, הרווחתי כסף, הצלחתי לפרנס את המשפחה שלי בכבוד מאוד גדול, אבל כנראה שזאת לא הייתה באמת החברה שבה הייתי צריכה להיות. הייתי מאוד שמנה, עוד 70 קילו, יותר ממה שאני נראית עכשיו. הייתי עצובה, הייתי בכאב מאוד מאוד גדול, ואז התוודעתי לחברה הזאת. זאת אני בחברה הקודמת. זה כמו לרדת בגדול לחברה הזאת. אז אני רוצה לספר לכם הערב על חברה שהיא באמת חברה נהדרת, וואו. תוריד את זה, נו. חברה נהדרת. על חברה נהדרת, אבל לפני שאני אספר לכם על המוצרים ועל החברה, אני רוצה להגיד לכם שאחד הדברים שאני הכי אהבתי בחברה הזאת, ואני ככה הכי פתוחה איתכם, אחד, בעלת הבית של החברה היא יהודייה. ולי זה מאוד משרת את האינטרס. אחד, מכיוון שהיא יהודייה והיא מאוד מקורבת לממשלה שלנו, אחד הדברים שהכי חשובים לה זה שבאמת יהיה לנו פה כסף. היא מאוד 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 עוזרת. היא קודם כל, כשיוצא מוצר חדש, אנחנו הראשונים שזוכים לקבל אותו, ואז יתר העולם. היא באמת תומכת בנו, היא תורמת למען ממשלת ישראל. אני רוצה להסביר לכם בעצם גם על החברה, גם על בעלת הבית, וגם על העסק מהסוג הזה. מה זה בעצם השיווק החברתי? אני קוראת לזה שיווק חברתי מכיוון שאני חושבת שדווקא בחברה שלנו, שאני הולכת לספר לכם עליה, זה לא באמת שיווק רשתי. השיווק פה הוא הרבה יותר חברתי מכל חברה אחרת. ומה זה אומר? כשאני הולכת למכולת וקונה מוצר, בעולם קיימים כמה סוגי שיווק. יש את השיווק הרגיל ויש את השיווק החברתי. בשיווק הרגיל, כשאני ויקטורין הולכת וקונה מוצר, בדרך כלל, כשאני משלמת על מוצר $10, מסתבר שהיצרן מקבל $1. רוב הכסף יושב אצל היבואן, סיטונאי, רשתות שיווק, חנויות, אבל הרבה מאוד מהכסף, בערך 70% יושב בתחום שנקרא פרסום ושיווק.
מה שאומר שכשאני קונה שמפו פנטן ב$10, אתם מכירים את הבלונדינית היפה בטלוויזיה שרצה ואומרת לך, פנטן, היא בדרך כלל לוקחת $7. עכשיו זה לא פייר, למה? כי אנחנו לא באמת יודעים מה יש בתוך המוצר. בדרך כלל, בשמפו פנטן או בכל שמפו יש לנולין. מישהו פה בחדר יודע מה זה לנולין? לנולין זה שומן כבשים שמסעדות זורקות ומישהו מכין לנו מזה שמפו. עכשיו אנחנו לא באמת יודעים, אנחנו קנינו את הבלונדינית בטלוויזיה איך שהשיער שלה מתנופף, נכון? אנחנו שילמנו על הריח, על זה שהבקבוק עומד כזה בחשיבות על הדלפק, אבל לא באמת אנחנו יודעים מה הבקבוק מכין. עכשיו זה לא פייר. לפני 58 שנה קם אדם חכם ואמר רק רגע, אפשר להעביר, יש לך שלט? יש שלט? זה לא פאורפוינט. אוקיי. אני אעשה מוצר מעולה. על המוצר שלי אני גם רוצה $10. לצורך העניין שמפו. אני גם רוצה, אני גם אמכור אותו ב$10. אבל אני על המוצר שלי רוצה לקבל במקום $5. מה זאת אומרת? איך זה יכול להיות? הוא אומר, אני אשים את מיטב החומרים במוצר שלי, שהוא יהיה אפקטיבי, שהוא יהיה חזק, שהוא יהיה טוב, ו$5 נוספים אני אתן לאדם אחד באמצע, שמוכן להפיץ את הבשורה, להפיץ את הרעיון. במקרה הזה, זה אני. כשאני הבנתי את זה, אמרתי, רגע, אני רוצה לבדוק את הדברים. חבר'ה, בעולם יש המון חברות של שיווק רשתי או חברתי. אם אני אראה לכם גרף של כסף וזמן, יש את החברות שקמות ונופלות בין שנה ל3 שנים. זה לא מעניין. תמיד או שאין להם כסף או שאין להם מוצר טוב. אבל הדבר הכי חשוב, תמיד אין להם שיטה. לכן, גם עסקים קטנים שנפתחים, נסגרים בין שנה ל3 שנים. תמיד זה כי אין להם שיטה. יש את החברות שהן בעלייה מתמדת, הצמיחה שלהם היא איטית לאורך שנים, תמיד יש להם מוצרים טובים, אבל הם מוכרים מדלת לדלת, מה שאני לא אעשה. ויש את חברות הבוננזה, חברות מיליארדי הדולרים, חברות ששינו את פני הכלכלה העולמית, אמר ביל קלינטון, ניקן, ניוסקין, הרבלייף, פוראבר, אמווי, לכל החברות שמניתי יש 3 תקופות חיים. יש את תקופת הילדות שבה הסוד רץ בשקט בחדרי חדרים, עד שיש פריצת דרך, אז המוצר הופך להיות מותג. אז החברה מכפילה, משלשת ומרבעת את ההכנסות שלה. ואז יש תקופה של צמיחה, תקופה שמי שנמצא בה הופך להיות מאוד עשיר אם הוא עושה פעולות מסוימות, ואז באה תקופת הבגרות. אני וכולכם הכרנו את כל חברות השיווק הרשתי הטובות, כשהם היו בתקופת הבגרות, שאי אפשר יותר היה לעשות כסף. אני רוצה לספר לכם על חברה שקיימת במרקט העולמי 5 שנים, יושבת על מחזור מחירות של למעלה $500 מיליון. שום חברה לא עשתה את זה עדיין בעולם, אבל איך אתם תדעו שהחברה שאני מספרת עליה היא החברה הנכונה? כדי לבחון חברת שיווק רשתי, אנחנו צריכים לבדוק כמה פרמטרים. 1, את המוצר. אנחנו רוצים שהמוצר יהיה מוצר פורץ דרך. מוצר שלא היה בעולם, ברגע שהוא הגיע כל העולם רוצה אותו. הדבר השני שאנחנו נבדוק זה את התזמון, את הטיימינג. אוקיי? שלנו, בתוך העסק הזה, ושל המרקט העולמי, עם המוצרים. הדבר השלישי, אנחנו נבדוק מי זאת החברה, מה תוכנית התמלוגים שלה ומה השיטה. כי הרי אמרתי שבלי שיטה זה לא באמת עובד. אז אני רוצה לספר לכם על המוצרים שלנו, אבל לפני כן אני רוצה לראות לכם סרטון קצר. גנדי, אפשר? סרטון ממש קצר, שחברה מאוד טובה שלי בארצות הברית הסריטה. זה קרם עיניים שלנו. We actually do this to some of our employees, and we got 5 people done with it. With one file. Is tap a very thin layer. I'm just tapping a very thin layer on your skin, but you want to leave it about 10 or 15% damp on the skin. Do not rub it all the way in, because the product works as it's drying, so you want it to allow it to do this. Yeah, I'm going to start a timer. I can't see the
יש פה, אני אעשה לכם. לא, השאלה. 1 minute, 6 seconds. 6 דקות זה נעלם. מתי זה חוזר? 9 שעות. כמו מייקאפ. Not to smile, you want to remain expressionless for at least a minute or two to allow it to dry smoothly. Was I exaggerating when I said instantly? Now, I guess the question everybody else has out there, if we can lower the music a little bit, how long does this last? About 8 or 9 hours. 8 or 9 hours. Okay. What do you think, Jeunesse family? Okay, that was in a minute and 45 seconds. אז אני רוצה לספר לכם על המוצרים שלנו ועל המהירות באמת שהם עובדים. אז לחברה שלנו יש מוצרים שעשויים בטכנולוגיה של תאי גזע. מה זה בעצם תאי גזע? תאי גזע זה התאים הראשוניים שמהם כולנו נולדנו. כשאמא ואבא שלנו נפגשו פעם ראשונה, מפגש מיני, נוצר תא גזע. מהתא הזה אנחנו נוצרנו. היום אישה בהיריון שהולכת ללדת, שואלים אותה אם היא רוצה לשמור דם טבורי. למה? בדם הטבורי ישנם תאי גזע. אותם תאי גזע יכולים לרפא כל בעיה, מסרטן ועד שיתוק מוחין. אותם תאי גזע יכולים לבנות אפילו איברים לאדם שממנו הם נלקחו. אבל מה הבעיה עם תאי גזע? אחד, שהם בלתי ניתנים להעברה מאדם לאדם, ושניים, הם מתאימים רק לתינוק שממנו הם נלקחו, ושלוש, בגיל שלנו אין לנו מאיפה לקחת תאי גזע. דוקטור נתן יומן, רופא יהודי מבברלי הילס, דרמטולוג בהכשרה של רופא עור, פלסטיקאי אחד מהגדולים בעולם, ניתח את קים בסינג'ר, את מדונה. דוקטור נתן יומן, אדם דתי, לקח שומן של בני אדם, הוא שאב שומן מאנשים, והוא גילה שבשומן יש תאי גזע בוגרים. מה הוא עשה? הוא לקח את אותם תאי גזע בוגרים, שם אותם בצלחת מעבדתית ריקה, זה נקרא צלחת פטרי. הוא שם את התאי גזע. התאי גזע זיהו שהצלחת ריקה, הם חשבו שהצלחת היא פגומה. במגמה לתקן אותה, הם התחילו לשכפל את עצמם. את המקור הוא זרק להשפעה. ומה שנשאר בצלחת נקרא גורמי גדילה. באנגלית זה נקרא growth factor. את זה הוא הכניס לקרמים. הדבר המדהים שקרה, אנשים שהתחילו לשים את הקרמים על הפנים, התחילו לדווח תוך חודש ימים שהאור שלהם נהיה יפה יותר, מוצק יותר, קמטים נעלמו, כתמים התשתשו, שזה דבר אדיר. אותם מוצרים מתאימים לילדה בת 16 שיש לה אקנה, ולאישה בת 60 שיש לה קמטים. כשאני שאלתי איך זה יכול להיות, הסבירו לי שזה לא באמת קוסמטיקה, זה הייטק, זה טכנולוגיה. אני רוצה להגיד לכם שאם תלכו לרשתות סופר פארם, רשת אפריל, ותגידו אנחנו רוצים מוצרי קוסמטיקה בטכנולוגיה של תאי גזע, יש לכל החברות, אפילו לקרליין יש. רק שלכל החברות יש קוסמטיקה בטכנולוגיה של תאי גזע מתפוחי עץ או מן החי. כשזה מן החי זה מחזיר, שזה לא משנה כי זה מאוד דומה לגוף האדם. הבעייתיות היא שבכל המוצרים בעולם, בכל החברות בעולם יש מקסימום 7 גורמי גדילה. במוצר שלנו יש 248 גורמי גדילה, לכן המוצר הוא כל כך אפקטיבי, הוא כל כך חזק. אז בסדרה שלנו יש סבון פנים, סרום, קרם יום עם מקדם הגנה SPF 30, קרם לילה, קרם גוף ומסכה שנותנת ליפטינג מיידי. כשאני פגשתי לראשונה את המוצרים, אמרתי אוקיי, זה נהדר. אמרו לי תנסי, תשתמשי. אם תשתמשי בהם חודש ותגמרי את כל המוצרים ותרצי להחזיר, את יכולה להחזיר ותקבלי את כל הכסף בחזרה. כשאני הבנתי את זה, אמרתי אוקיי, שווה לבדוק את הדברים. הצטרפתי לחברה, התחלתי להשתמש במוצרים, והתחלתי לקרוא לחברים שלי שגם הם ינסו. הדבר המדהים שקרה בישראל, במדינה שלנו, צירפנו הרבה אנשים ואף אחד לא מחזיר את המוצרים. מה שאומר שהמוצר מאוד אפקטיבי, ממש עובד. בסוף הערב אני אראה לכם תמונות של חברים וחברות שלי מהארץ, לפני ואחרי. אז אלה הקוסמטיקה.
כמו שראיתם, אני ירדתי 70 קילו. האנשים שיורדים 70 קילו, הפנים שלהם נופלות, העור נהיה לא יפה, הבטן שלהם נהיית לא טובה, הגוף נהיה לא משהו. אני עכשיו הלכתי עם ויקטוריה, עשיתי טיפול בחדר, היא יכולה להגיד לכם, הגוף שלי בסדר? הכל בסדר גמור. אז זה הכל בזכות המוצרים האלה. זה קרם יום שהוא מה זה זול. כשאני ראיתי אותו אמרתי, אין לו ריח, הוא מאוד דליל. מאיזה קרם זה? תקשיבו, הקרם הזה זה הקרם הכי טוב בעולם. הוא לוקח צלוליטיס, הוא לוקח אור יבש מהרגליים. אנשים שמשתמשים בקרם הזה לא רוצים להפסיק. אחד הדברים שהכי אהבתי בחברה זה שכשאני הצטרפתי, סיפרתי לגיסתי שאחד האנשים הכי חזקים בסאנריידר, היא קיבלה 5 בתים מחברת סאנריידר בישראל, קוראים לה ליאורה נחינוב. כשאני סיפרתי לה על המוצרים, היא התחילה להשתמש במוצרים, היא התקשרה אליי אחרי שבועיים ואמרה לי, תקשיבי, זה המחר, זה העתיד. אני רוצה שתצטרפי לחברה, אני אקנה ממך. אמרתי, אין מצב. אני לא אצטרף לחברה ואת תקני ממני. את רוצה, תתקשרי את, תזמיני ותשתמשי. ואחרי שבועיים היא התקשרה, אמרה לי, תקשיבי לי, אנשים שואלים אותי אם עשיתי בוטוקס, זה החברה הכי טובה בעולם, תצטרפי. נסענו לסינגפור והצטרפתי. אבל אני רוצה לגלות לכם סוד. אחת הסיבות הגדולות שבגללה הצטרפתי זה המוצר הזה. המוטו של החברה שלנו זה להישאר צעיר לנצח. אנשים בגיל שלנו רוצים להיראות יותר טוב ולהרגיש מבפנים יותר טוב, להיות צעירים. הסלוגן של החברה זה Generation Young, זה צעירי הדור. כשאני הבנתי את זה, הצטרפתי לחברה. אחד המוצרים שאני אוהבת בחברה ואני אדבר עליהם, אני מדברת על זה מכל הלב, זה המוצר הזה. למוצר הזה קוראים וידאסל. המוצר הזה זה אבקת אורז. זהו זה. כשאני הכרתי את המוצר הזה, אמרתי, מה אני צריכה אבקת אורז? למה אני צריכה אבקת אורז? אבקת אורז הזאתי, זו אבקה שמכילה גליקופרוטאינים. מה זה גליקופרוטאינים בעצם? יש לנו בעולם כמה סוגי אורז. יש בערך 3,000 סוגי אורז בתאילנד. כולנו מקבלים אורז הביתה, אבל רק ב3 סוגים יש חומר שנקרא גליקופרוטאינים. מה זה גליקופרוטאינים בעצם? זה פרוטאינים. היום כולם אומרים תשתו אומגה 3, 6 ו-9. אני רוצה להגיד לכם שאומגה 3, 6 ו-9 לא נספגת באמת בגוף. החברה שלנו לקחה את האורז הזה ולקחה את הגליקופרוטאינים, את הפרוטאינים הקטנים, והעבירה אותם תהליך שנקרא ננו-טכנולוגיה. הם יותר קטנים מעובי שערה ב10,000, פי 10,000 יותר קטנים מעובי שערה. הגליקופרוטאינים נכנסים לתוך המיטוכונדריה. לכולנו יש תאים בגוף, בתוך כל תא יש חלקיק שנקרא מיטוכונדריה, זה הבטריה של הגוף. הגליקופרוטאינים נכנסים לתוך הבטריה הקטנה הזאת, ואז מה שזה עושה, זה עושה תקשורת בין ה-DNA שבתוך המיטוכונדריה ל-DNA בכל הגוף. לכן, כשהמוצר הזה מזהה תאים סרטניים, מה שהוא עושה הוא גורם להם להתאבד. התאים שלנו בגוף חיים 37 יום, ואז הורגים את עצמם, נולדים חדשים. תאים סרטניים חיים לנצח, ואז הם יוצאים לחפש חברים בגוף, מה שנקרא גרורות. המוצר הזה, המוצר היחיד בעולם, שמזהה תאים סרטניים וגורם להם להתאבד. המוצר הזה מנקה את הכבד ברמה הכי גבוהה תוך זמן מאוד קצר. לכן, שכשאנשים מתחילים לשתות את המוצר הזה, תוך שבועיים, מתחילים לראות הרבה יותר טוב קרוב רחוק, תוך לא צריך חצי שנה, תוך שבועיים. פתאום נשים שיש להם גלי חום, מנפאוזה, מדווחות שהכל נעלם. ילדים עם בעיות של קשב וריכוז שותים את המוצר הזה, זה בסך הכל אבקת אורז, ומדווחים שיותר קל להם פוקוס בהירות מחשבה. אני אישית מאוד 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 אוהבת את המוצר הזה, ויש לנו בארץ תוצאות מאוד חזקות של המוצר. המוצר הבא שאני אספר לכם עליו נקרא רזרב. הרזרב זה תערובת פירות יער שגדלים באמזונס. המוצר הזה הוא אנטי-אוקסידנט מאוד מאוד גבוה, אבל הוא מאוד מיוחד. כי חוץ מאנטי-אוקסידנטים, המוצר הזה מכיל עוד משהו. הוא מכיל חומר שנקרא רסבראטרול. מה זה רסבראטרול?
בעולם היה מחקר, עשו איזשהו סקר, מי מבני האדם בעולם הכי פחות סובל מכולסטרול ולחץ דם? ונמצא שהצרפתים, עכשיו זה פרדוקס, למה פרדוקס? הצרפתים אוכלים גבינות עתירות שומן, בשר עתיר שומן, איך ייתכן שיש להם קולסטרול הכי נמוך ולחץ דם הכי נמוך? נמצא שהצרפתים שותים כמויות גדולות של יין אדום. ביין אדום יש חומר שנקרא רסבראטרול, אלה קליפות ענבים שחורים מסוג מאוד מסוים, שיודעות לדלל את הדם בגוף. החברה לקחה 270 כוסות יין והכניסה למוצר אחד, פשוט בלי אלכוהול. המוצר הזה פותח חסימות לעורקים. כשאנשים סובלים וצריכים צנתור, או יש להם בעיות לב, או סובלים מחוסר עונות מינית, או מסכרת, מדווחים מיד שהמוצר ישפיע עליהם בצורה באמת באמת יוצאת דופן. זה מוצר הדגל של החברה שלנו. מה זה בעצם אנטי-אוקסידנטים? אנטי-אוקסידנטים אלה נוגדי חמצון. אלה החבר'ה הטובים שבאים ולוגדים את החבר'ה הרעים. אז זה הרזרב שלנו. מה ההבדל בין זה לענבים שחורים? אוקיי, בענבים שחורים, מעולה, יש רסבראטרול. הבעיה שזה סוג מאוד מסוים של ענבים שחורים, והם צריכים לעבור תהליך מאוד מסוים כדי שהחומר הזה יופרש ושהוא יתאים לגוף שלנו. אם תרצה לשמוע יותר בסוף המצגת, אני אשמח לשבת איתך ולהסביר לך בדיוק מה ההבדל. אוקיי, עכשיו גם ענבים שחורים שאנחנו אוכלים גדלים בארץ באדמה מאוד מדולדלת. מרבית האדמה בעולם מדולדלת, אין בה מינרלים ואין בה ויטמינים. לכן החקלאים מחזירים לאדמה 3 סוגי מינרלים, אוקיי? שביניהם מחזירים הורמון. לכן הפירות והירקות שהיום אנחנו מגיעים אלינו הביתה לא מכילים את מה שהם אמורים להכיל. אותם ענבים שחורים שישנם בשקית הזאת גדלים באמזונס, ביערות הגשם בברזיל, ששם האדמה עדיין מאוד פוריה. האקלים מאוד מאוד טבעי וחזק. לכן המוצר הזה מכיל כמות רסבראטרול שהיא לא יכולה לעולם להתאים לאותה כמות רסבראטרול של כמות ענבים שאנחנו נאכל עכשיו. אם תאכל אתה כמות ענבים שתיתן את מה שיש פה, אז אחד, לא שחז וחלילה תחלה בסכרת קשה. 2, אתה צריך לאכול בערך 8 ארגזים ביום של ענבים שחורים, אני לא ממליצה לך. זה הכמות שיש פה, ותכף אני אראה לך מחקרים מדעיים וקליניים, אוקיי? אז זה המוצר. המוצר הבא שאני אדבר עליו, לפני שאני אדבר על הדיאטה, זה המוצר הזה. זה המוצר שלי, קוראים לו פיניטי. לפני 25 שנה, מדענית בשם אליזבת בלקברן יצאה לחקור למה בני אדם מזדקנים. במחקר שלה היא גילתה שלכולנו בגוף ישנם טלומרים. מה זה בעצם טלומרים? לכולנו יש DNA. ה-DNA שלנו עטוף בסלילים. לסלילים האלה קוראים טלומרים. הסלילים האלה, רק שתדעו, כל סליל על כל DNA, האורך שלו מפה לירח 7 פעמים. כל טלומר בקצוות שלו, יש לו שרוכים שנראים בערך כמו שרוכי נעליים. כשהשרוכים האלה מתחילים להתבלות ולהתקצר, אנחנו מתחילים להזדקן. אליזבת בלקברן גילתה את שורש האסטרגלוס, זה שורש שגילו אותו לפני אלפי שנים בסין. היא הפיקה ממנו חומר שנקרא TA65. ה-TA65, המחקר שלה זכה ב2 פרסי נובל, והיא זכתה ב2 פטנטים מה-FDA האמריקאי. המוצר הזה נמכר באמריקה על ידי קייזר וסיזר סיני, קופות החולים, במחיר של $800 ל-15 יום, קפסולות ל-15 יום. אליזבת בלקברן הפיקה את החומר הזה, ופשוט מה שקרה בעולם, אנשים לא יכלו להשתמש בזה, רק עשירים יכולים להשתמש. מה שעשתה בעלת החברה שלנו, היא הלכה לאליזבת בלקברן וסיפרה לה מה החזון שלה. אליזבת בלקברן חברה עם החברה שלנו. היא התחילה לייצר את המוצר הזה, שנקרא פיניטי. היא הכניסה לתוך ה-TA65 אנטי-אוקסידנטים מהמשובחים ביותר בעולם. החומר הזה מצעיר את הגוף שלנו ב30%. אני רוצה להגיד לכם שאחד המוצרים שאני לא מוותרת עליו, וזה מוצרים דרך אגב שאני לוקחת איתי ואני נוסעת למוסקבה, אני לא יוצאת מהבית בלי המוצר הזה. אני יכולה להגיד לכם שראיתם איך נראיתי לפני 2 ואיך אני נראית היום. אני מאוד קושרת את זה במוצר הזה. המוצר הזה תוך 3 חודשים מי ששותה אותו,
כל התוצאות בדיקות שלו נראות אחרת. אוסטופוריאזיס נראה אחרת, תודה ממי שלי, תודה רבה. אוסטופוריאזיס נראה אחרת, צפיפות העצם נראית אחרת, הכל נראה שונה בגוף. המוצר הזה נועד לאנשים מגיל 30 ומעלה, הוא אחד ממוצרי הדגל בחברה שלנו. אני הגעתי עכשיו לטורקיה, השבוע הייתי בטורקיה, אני חזרתי אתמול, וישבתי שם עם מישהי שהיא פשוט אחת הביולוגיות הגדולות באיסטנבול. ודיברתי איתה על המוצרים, על החברה, הראיתי לה תמונות שלי, ורק אמרתי לה, אליזבת בלקברן, היא כולה ככה הייתה, ואמרה לי, אליזבת בלקברן איתכם? אמרתי, כן. אוקיי, אז תרשמי אותי, אני רוצה אפיניטי. אותו דבר קרה לי בארץ. יש רופאה שהיא נטרופטית, שקוראים לה דבורית איתה יוסף. היא כתבה את הספר, יכול נכון לפי סוג הדם שלך. כשהיא שמעה שיש לנו אפיניטי של אליזבת בלקברן, היא אמרה לי, אני רוצה להיות איתך. המוצר הזה ידוע בעולם, תיכנסו לאינטרנט ותבדקו מה הכמוסות האלה אומרות. המוצר הזה מצעיר את הגוף ב-30% תוך 3 חודשים מרגע השימוש. אז זה אפיניטי. עכשיו אני אדבר איתכם על מוצרים שאין לנו בארץ ובקרוב מאוד יהיו. אני מאמינה שבעזרת השם תוך חצי שנה יהיו בארץ. אחד, זה המוצר הזה, שאם אני אהיה איתכם אמיתית, בגלל לא הצטרפתי. אני סבלתי ממנפאוזה מאוד קשה. זאת אומרת, לא יכולה להירדם בלילה, חם לי, קר לי. ואז, בעלת החברה החכמה, לא רציתי להצטרף לג'נס. אמרה, אני רוצה לתת לך מתנה. אחי, היא נתנה את הכדורים האלה. לקחתי, פתחתי. אמרתי, מי יש כדבר כזה? אני חיים לא שותה. ויטמינים אני לא צריכה. ואז, הגעתי הביתה, ונתתי אותם לגיסתי, ליאורה, כי אני לא שותה. ליאורה גיסתי התקשרה אליי מסעריידר ואמרה לי, תגידי, איפה אפשר למצוא את הכדורים האלה? אמרתי לה, למה? אמרה לי, תקשיבי, אני שותה אותם בלילה, אני קמה יפה בבוקר. את לא מבינה. אמרתי לה, באמת? היא אמרת, כן. אמרתי, אוקיי, יש לי בבית עוד 2 קופסאות, זה בשבילי. שתיתי את אפיניטי, תקשיבו לי טוב, זה ללילה וזה ליום. וכששתיתי אותם, הבנתי שאם אני מצטרפת לחברה הזאת, כל אישה בעולם שאני אתן לה, או כל גבר מעל גיל 40 שאני אתן לו את הקופסה הזאת, ירדוף אחריי כל החיים. השינה שלנו היא לא באמת שינה. חסר לנו מלטונין. לכל אדם מעל גיל 30 מתחיל להיעלם המלטונין. המלטונין זה הורמון שאחראי על החושך. אנחנו ישנים, אבל אנחנו לא באמת ישנים עד הסוף. השינה שלנו היא מאוד רופפת. כשאנחנו שותים את המוצר הזה, השינה היא אמיתית, וקמים בבוקר פתאום מתוחים ויפים. פתאום יש אנרגיה, פתאום מרגישים נהדר, פתאום מתעוררים בזמן הנכון. אז זה אחד המוצרים שבקרוב מאוד יהיה לנו בישראל, והמוצר הכי חשוב זה המוצר הזה. זה הדיאטה. מי בעולם לא רוצה שיהיה לו מוצר שעוזר לאנשים להיות רזים? אז יש לנו את מוצר הדיאטה, והדיאטה שלנו שונה מכל הדיאטות בעולם. ולמה? כי כל הדיאטות בעולם מדברות על איך לסתום את התיאבון, על איך להשפיע על המוח, כל מיני. המוצר הזה זה המוצר היחיד בעולם שמטפל באמת בבעיית ההשמנה. כשאדם הוא שמן, אתה יכול לשים שוב את התמונה שלי, אני אשמח. כשאדם הוא שמן בדרך כלל, אחת הסיבות להשמנה, שאנשים לא יודעים, אחת הסיבות להשמנה, זאת אני, מי שלא יודע, אחת הסיבות להשמנה זה שכל שמן יש לו בקיבה, לכולנו בקיבה יש חלק הורמונלי. החלק ההורמונלי הזה נותן הוראה למוח, אני שבע. כשיש דלקת בחלק ההורמונלי, אין הוראה למוח, אני שבע. בן אדם אוכל ואוכל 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 והוא לא שבע. מה שעושים הרופאים היום, הם עושים קיצור קיבה. הם פשוט לוקחים את הקיבה של הבן אדם וחותכים אותה. זורקים את החלק ההורמונלי לפח. ואז הבן אדם מתחיל להרזות ולהרזות ולהרזות, כי גם הקיבה פתאום קטנה. ואז אחרי 2 הבן אדם מתחיל להשמין ולהשמין ולהשמין. למה? אותה דלקת בחלק ההורמונלי מטיילת בגוף. רק שאנחנו לא יודעים עליה. הרופאים קוראים לזה קנדידה, אליקובקטור, נותנים לזה כל מיני שמות היום, אוקיי? זה דלקת שמטיילת בגוף.
כדי להיפטר מהדלקת הזאת, אנחנו צריכים פשוט לקחת את השייק הזה. השייק הזה הוא בטעם שוקו, תכף אני אעשה לנו ונטעם, הכי טעים בעולם. שותים אותו בבוקר, זה נותן גם קצת צובע. אחרי כן אנחנו לוקחים 2 כדורים שפשוט ממיסים שומן מהגוף, עוזרים לגוף לאבד את כל השומן ולאבד אותו באלף, ואז אנחנו שותים את המיץ הזה שהוא עוד יותר טעים. המיץ הזה דליל, טעים, תכף נעשה לנו קנקן. המיץ הזה מה שהוא עושה, יש בו 17 חומצות אמינו. פשוט, כשבן אדם מרזה הוא נהיה כולו מדובלל, כל הגוף נופל לו ורופס. המוצר הזה בונה מסת שריר. לכן, כשאנשים שותים את המוצר הזה והם מרזים, אז האור שלהם מתחיל להיות מוצק. כשאמרו לי שהדיאטה הזאת, בדיאטה הזאת לא צריך לא ספורט ולא לסתום את הפה, רק בחודש הראשון לא לאכול סוכר לבן וקמח לבן, רק חודש. אחרי זה תאכלו מה שאתם רוצים, ולעשות 3 פעמים בשבוע 20 דקות הליכה. זה מה שצריך כדי להתחיל לרדת, גם אם אנחנו מבוגרים, גם אם אנחנו לא נורא שמנים, גם אם אנחנו מאוד שמנים. כשהבנתי את זה אמרתי, וואו, זה הדבר שהולך לשנות את העולם. אז עד עכשיו סיפרתי לכם על המוצרים שלנו. אני תכף אספר לכם על החברה, ואני אספר לכם על ההזדמנות העסקית. לא לפני שאני אגיד לכם שהחברה קיימת 5 שנים במרקט העולמי, עובדת ב-115 מדינות. לפני 3 חודשים פתחנו את רוסיה ואת אוקראינה. שבוע הבא אני פותחת את טורקיה, אנחנו פותחים את טורקיה, אני חוזרת עכשיו מטורקיה, נוסעת לרוסיה, ומרוסיה שוב חוזרת לארץ ושוב לטורקיה. אני יכולה להגיד לכם מהניסיון שלי, באמת, העולם מחכה לשיווק רשתי. אחד הדברים שאני רוצה להראות לכם את הסרטון הקצר הזה, ממש, ואז אני אמשיך ואספר לכם על באמת איך זה עובד ועל החברה שלנו. This is Muriel, and as you can see, she has quite deep wrinkling and lining on her skin. This will be quite a challenge for any wrinkle treatment or skin treatment you try and you care to apply to this. But what we're going to do is raise some facelifts. Actually, only half of her face, so at the end of this, in a few minutes, you'll be able to see the distinct difference between the 2 sides. As you can see, it's being applied very close around your eye area, and that's a perfectly safe thing to do. The product is quite safe for anywhere on your skin. In fact, you can very successfully use it on your neck or on your body. It's very important before you start to clean your skin thoroughly, preferably with a cleanser, to get rid of any oil residues that may be there, because oil reduces the effectiveness of the product. It's also important to apply very sparingly. You really only need a very small amount. Apply it thinly. There's no need to rub it in. Just apply it over any area that you would like to improve. Sit back for about 3 minutes and it should take effect. Victorin זה אותו ג'ל, נכון? כן, כן. You can see there from we've just it does help a little bit to blow cold air over the area. This is not essential, but if you do so, it will dry more quickly. תכף אני אראה לכם תמונות של אמא שלי באירוע של הבת שלי, מה זה עשה לה. But as I said, it's not essential that you do this, so it's completely to do so. So that's definitely about it. All we need to do is sit back and watch the effect. And when we make these videos, we purposely use lighting to highlight the problems on the skin. We don't change the lighting until 3 minutes or so to do this. We don't edit the video in any way. It's completely authentic. Happening in real time, just as you see. And already you see quite a substantial achievement there, and I think that we're already. You'll see on the side of this treated, it's quite deeply increased, but on the treated side, we're right at our left. Девочки, посмотрите на лбу особенно, как хорошо ушла вот это. Что? На лбу, смотри, какая яма ушла. Как веки. Вообще выглядит Аленочка, как веки? Никогда тоже не знаю. Вот смотри, какие у нее веки опущены, да, на глаз?
אפשר להרים את זה. בית? קיבולים על הכל. This is a result of Евгения, она как ваша мама. Она ваша. עכשיו, המוצר הזה נותן ליפטינג ל9 שעות, אבל המוצר הזה תוך 3 חודשים האור נראה שונה לגמרי. זהו, תכף אני אסביר. תכף תראו את ההבדל. זה מה שאני חושבת. כן, הסרום פשוט מדהים. תסתכלו את ההבדל. איך? ממש מטה. תכף תראה. תראו, תסתכלו, איזה מדהים, מדהים, תסתכלו, איזה הבדל, פשוט מדהים, פשוט מדהים. למה לא לנצח? יש, אז עכשיו אני רוצה להסביר. אנחנו עכשיו נעשה ניסיון קטן על הגברת, כדי שתראו איך זה באמת עובד, זה לא סרט. אבל מה שאני יכולה להגיד לכם, שמה שבאמת עושה את השינוי האמיתי לכל החיים זה הסדרה הזאת. בעולם, באמת אני מדברת איתכם מהלב, לא קיים מוצרים, ואני השתמשתי בלפרירי, ובקריסטיאן דיור, ובלנקום, ואני המון טסה בעולם, ואני חייתי באמריקה, אני יודעת את הדברים הכי טובים. בעולם לא קיים מוצרים כמו המוצרים האלה. לא קיים. אוקיי? אני הייתי קונה סרום אחד של הפרירי ב-1,800 שקל. היום, ממש, מכירה? 5,000 כזה. ככה, גם אני. ומה? תקשיבו, פה ב-800 שקל, אני מקבלת את כל הסדרה, מספיקה לי לחודשיים, 3 חודשים לפעמים, רק הסרום נגמר לי כל חודש, ותקשיבו, אנשים רודפים אחריי. אני הולכת לקוסמטיקאיות ואומרים לי, לא יכול להיות שלא עשית ריקות. אני רוצה לעשות, כאן יש לי כאלה בולדוקים. אבל מה לעשות, ירדתי יותר מ-70 קילו. אז... אצל מי עשית? איך? אצל מי עשית? אני מוכנה לעשות, עכשיו אני מוכנה לעשות. אני מוכן להאמר ש... אין לי בעיה, לא, אני מוכנה להתערב על כסף. אני מוכן. על כמה שאתה רוצה. אם אני עשיתי משהו, אני אתן לך כל מה שאתה רוצה. מה שאתה רוצה. רק המוצרים האלה. זה בא לי. אני יודע. אמרתי לה שהתחתן נכון. אמרתי לו באמת להפתעה. אפשר לצלם, גנדי? יש עוקף? למוצרים? לא. יש, אבל משהו לא... משהו מורחת? זה הסרום הזה? כן. לא, אני מורחת את ה... תעשי רק צד אחד. רק צד אחד. כן. ואני אתן לך בבית, את תעשי אחרי זה לעצמך. תסתכלו. Она тебе еще домой тест доделаешь остальное. Мужики с ума сошли. Половину будет ходить. Люда, подожди, שימו שעון. У меня половина Алиса. будет 25 лет, отстираю. לא להרים גבוה. לא להרים Непонимание, можешь его. Просто Людмила Евсеевна, расслабься, получаю удовольствие. Можешь закрыть глаза. Аленочка, скажи, чтобы верхняя века намазали. И получаю удовольствие, она спрашивает, с кем. Это женщина. С кем, с кем? רק לסגור פנים, לא לחייך.
Не улыбайся. Не разговаривай, не молчи. И лицом не крути. Привет, красавица. כי אני עושה לפעמים ככה. תסבירי עיניים. פשוט יותר מהר מתייבש. אל תסגרו את המצלמה, ויקטוריה. כדאי לזוז, תזוזו רגע, מצלמים את זה, זה חשוב. זה נראה טוב? הלכה שקית בעיניים? אף. תראו כמה יפה, תסתכלו כמה יפה. בואי תראי, אלונה. אני מפסיק להתאמן. אלונה, את קולטת? היא אמרה, אבל אנחנו נמשיך להתאמן. גנדי, בוא תראה. אני רואה במצלמה יותר טוב ממכם. אוקיי. עכשיו תקשיבו, זה עושה את זה ל9 שעות, זה עושה את זה, אני רוצה להראות לכם משהו, מה ניתן לי רגע. למי שיש אלרגיה. רק רגע, אני רוצה להראות לכם תמונה של חברה שלי. Дайте зеркало, люди, посмотреть. תמונה, בנות, של חברה טובה שלי, קוראים לה לסקי. תראו, בואי תראי משהו. זה לסקי שהתחילה להשתמש במוצר. הנה 3 חודשים. מבינה את ההבדל? תוך 3 חודשים הכל עבר. אני רוצה להראות לכם עוד משהו. אם להפסיק זה חוזר. סטריני לא, זה לא. זה מה שאני רואה לך, זה לא חוזר. זה לכל החיים. זה חוזר. זה מתנה לכל החיים. עכשיו אני רוצה להראות לכם משהו. הסרום לא חוזר. הסרום לא חוזר, זה נשאר ככה. כן? אני אראה לכם תמונות עכשיו של חברה. בלי להשתמש. אני משתמשת בסרום 2. כל היום תודה, אני אומרת אבא של חברה שלי היה צריך לנסוע לאמריקה. הוא נפל על השולחן. נפל על השולחן, נפתח לו כל הפנים. תסתכלי, תוך 8 ימים. אין סימן, גם עכשיו אין בכלל סימן. תסתכלו. אתם יודעים, כאילו יש בחורות שיש להן צלוליטיס, סימנים של לידה. הכל זה לוקח. זה הסרום. את תצטלמי לפני ואחרי שאת משתמשת. בעוד 3 חודשים נראה אותך מפסיקה. בחיים את לא מפסיקה. את אומרת, אני רוצה כל החיים. זה מוצר של תאי גזע, זה נכנס ועושה טיפול מבפנים. מתוך העור, מבפנים. אני רוצה להראות לכם את הדיאטה שלהם. אתם מכירים את סוניה? סונוצ'קה? שהייתה איתנו? וזאת סוניה, חברה שלי. הנה סוניה. הנה סוניה אחרי 6 שבועות. של הדיאטה. אוקיי? סוניה, הנה אחרי 6 שבועות. לא הרבה זמן. אני אראה לכם עוד תמונות. כולם ירדו, כל היום תלמד כולה. אני רוצה להראות. רגע, איפה זה? כל היום אני מקבלת תמונות של אנשים, תודה. יש לי חברה קוראים מאיה, זה פיצה בגרות. תסתכלי. זה כולם שולחים תמונות, אני רוצה להראות לכם משהו. זה גם חבר שעשה חצי פנים הרבה זמן. תסתכלו, הוא מראה חצי פנים. הנה. 3 חודשים. היה לו הרבה פעמים פיצה בגרות. הנה. אני רוצה להראות לכם עוד. הנה, בואי נשב חברה רגע. לסקי חברה שלי. הנה לסקי. היא התחילה להשתמש במוצר ככה. אחרי חודשיים, זה אחרי חודש, אחרי חודשיים, ואחרי 3 חודשים. אוקיי, הבנתם? תסתכלו. רק הסרום והקרמים.
אני רוצה להגיד לסגונות, היא מאוד חברה. А вот этот вот суп, это было хакую. Жень, я хочу тебе сказать, что мы я ушла. У меня... אז אתה רוצה? Я замечаю, что אני אמרתי שהרבה תמונות. הרבה מאוד תמונות. Потому что, во-первых, я иду, во-вторых, когда люди видят вот так результат. Почему нет? Вы вот так вот целый день, иди ложись спать, а утром на машине я не могу делать. Я продукт которая вообще не помогает. Вообще. Она мне один раз выслала такую... У меня много таких файлов. Я думала, я все время кому кинуть тебе? Мне скидки, а я тебе скину. יש הרבה עדויות של אנשים ששולחים. אמא, תקשיבו, זה לא קרם כמו זה, אז תקשיבה. אמא, היה לה, יש לה חד, ובאירוע של הבת שלי, רצתה להיות יפה, הלכתי לקוסמטיקאית פה באשדוד, שקוראים לה ריקי משהו, מאוד גדולה פה, ריקי מסס, שמעתם על ריקי מסס? קוסמטיקאית מאוד גדולה פה, מהפרק. היא באה להפרק, היא אמרה, רגע, לא, שמתי לי אמא, ריקי עומדת ככה. אוי אלוהים, אני לא מאמינה, ככה, ריקי מסס. עכשיו אני מזמינה, 300 חתיכות, מפה מידוד, אנחנו נלך לבעיה. עכשיו, תזמיני לי, אני משלמת עכשיו, אני לא מאמינה. אמרתי, זה עולה הרבה כסף, היא אמרה לי כמה הרבה כסף, אמרתי, זה עולה $300, זה עולה $30. $300, אני עכשיו רוצה. תביא לי עכשיו, אמרתי לו, אני צוחקת, זה עולה רק $35. את רוצה? כן, אני הזמנתי מאמריקה, עכשיו יש לי בבית בשביל להביא לה. אין דברים כאלה. עכשיו, כל אישה שרואה את זה במצגת, או את המוצרים באיזה מהירות זה עובד. כל שנה רוצה להיות אישה זה כבר יש אצלך בארץ? לא, אבל אפשר להזמין דיאטה. כן, יש את זה גם באירועים. אבל זה אתה מוכן לספר. אני פשוט מקבלת סטייל ודברים שאני עושה. Девушки, да есть ба. Если надо галки на шею, и ее муж тоже надо. Он еще больше носак. אני רוצה לשמוע על זה. אלומינס. זה סדרה של סרום, קרם יום, קרם לילה, תקשיבי, באמת, זה דברים ששמה יד. יד אני שמה ככה, גנדי יודע, אני יכולה להגיד לך, אני באמת תודה לאלוהים, כסף בסבב. אני רוצה יופש אותו, בלי כוונה הצלחתי. למה כל שהבאתי לך? זה ששרם ויקטורי, איך אפשר להזמין עוד? ואין צדק שהיום הארכיטקטית של הבית שלנו התקשרה, ויקטורין, אני צריכה אותך בקשר לחומרים, אני חשבתי חומרים לבנייה, כאילו על הבונים. אז אמרתי לו, אוקיי, אני אומרת, לא, חומרים לפנים. את לא יודעת מה אנשים עושים לי, כולם שואלים מה עשיתי, זה כיף, כי באמת המוצרים עובדים, נקודה. עכשיו תקשיבי, אני הייתי שמנה, היה קשה לי לקום בבוקר, היה לי, אני לא יודעת להסביר את זה, היום אני יכולה להגיד, אני מסוגלת להתכופף, אני לא עושה התאמנות, אני לא עושה כלום. אין אחד בעולם, לכו לכל רופא, תגידו שיש לכם TH95, כולם תזמינים. זה המוצר בעולם. זה לבד, זה לבד, כל החיים, אמן. מה זה לא דיאטה? מה זה? זה לא שייך לדיאטה.
הדיאטה. זה את רוצה כל החיים לשתות. לא משנה מה תעשה. זה